ביחד על כמה סוגיות בנושא חולה בשבת, וכמו שאמרתי לכם כבר לפני שנה כשהזכרתי את הסימן הזה, הסימן הזה הוא מלא, הוא גדוש, יש בו המון המון נושאים, המון המון מחלות, המון המון סוגים, המון דברים שצריכים לדון בהם, ולפי הסבלנות אנחנו נלך שלב אחרי שלב, נשתדל שהדברים יהיו מובנים. נקודה ראשונה, אנחנו בשיעורים הקודמים הגדרנו שיש אדם שהוא חולה ויש פיקוח נפש במחלה שלו. ויש אדם שהוא חולה ואין פיקוח נפש במחלה שלו. אבל על כל פנים הוא נפל למשכב. זה נקרא חולה שאין בו סכנה. החולה שאין בו סכנה שנפל למשכב, לאו דווקא שיש לו חולי אמיתי. זה יכול להיות שפשוט כואבת לו האוזן, כואבת לו השן. זה לא פיקוח נפש. ואנחנו גם יודעים על מה מדובר, זה דבר ש... איך אומרים? אבל מה, מרוב הצבים, הוא שוכב במיטה. גם זה נחשב כחולה שאין בו סכנה. אבל יש אדם שהוא אפילו לא אוחז בדרגה הזאת. כי בדרגה של חולה שאין בו סכנה, אם אנחנו שואלים האם אפשר לתת לו תרופות בשבת, התשובה היא חופשית תרופות. הכל, תרופות של שיקוך כאבים, תרופות של ריפוי. זה חופשי. אבל כשאנחנו מדברים על אדם שהוא אפילו לא הגיע לרמה של חולה שאין בו סכנה, כלומר הוא לא מצטער ברמה כזאת שהוא צריך לשכב במיטה, כואב לו משהו, אבל זה סביל, זה לא יוצא מן הכלל, משהו לא רגיל. והשאלה שלנו עכשיו, אם תרצו לעזור לי לתת דוגמה, מה זה יכול להיות דוגמה לכאב שהוא לא מסוכן והוא לא משכיב את הבן אדם במיטה. נתפס לו שריר למשל. עכשיו האדם הזה יכול ברעיון ללכת ולקחת איזשהו כדור הרגעה. ברעיון. בא לשאול האם על מצב כזה שלא סכנה ולא נפלתי למשכב, זאת אומרת לא כואב לי עד כדי כך שאני צריך לשכב במיטה, האם גם כאן אני יכול לקחת תרופה? אומר האדמו"ר הזקן, לא, לא, בזה לא התירו לקחת תרופה, אבל התירו לך לעשות, אם אתה מאוד מצטער, אפילו שאתה לא שוכב במיטה, התירו לך לעשות מלאכה דרבנן בשינוי. מה זה מלאכה דרבנן? איסור שחיקת סממנים, זה איסור דרבנן. התירו לך את איסור שחיקת סממנים בשינוי. המהרשם, רבי שלום שבדרון, פוסק פולני בזמן של החפץ חיים, הוא מסביר שאם אני אקח את התרופה עם איזשהו שינוי, זה נחשב לגיטימי. מה זה שינוי? אז ראיתי בספר נשמת שבת, הוא רוצה להגיד שינוי, אם אתה צריך לקחת כדור ואתה עוטף אותו בחתיכת נייר, זה שינוי. מי שירצה יכול לסמוך על זה. כן, נראיתי שהוא לוקח בשינוי. זאת אומרת, זה לא בדרך הרגילה, אז פה לדעתם, כשהאדם הוא חולה קצת, לא סכנה ולא נפל למשכב, הוא יכול להיעזר בסממנים ובתרופות, אם זה בשינוי. דוגמה. עכשיו אני אתן דוגמה נוספת למצב כזה שהאדם הוא לא... הקץ אותו יתוש, ואני מדגיש, לא ילד קטן. ילד קטן דינו כחולה שאין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה, אנחנו מתירים לו תרופות חופשי. כן? וגם לא אלרגי. אדם, אתה יודע, יש הקיצה, קצת חוסר נוחות מסוים. חוסר נוחות, אבל לא חלילה בגדר של סכנה, ובטח אין פה לשכב במיטה על דבר כזה. והאדם הזה שואל, יש לי איזשהו נוזל שאני שם אותו ביום חול, זה מאוד מרגיע לי את העקיצה. אני יכול לשים אותו בשבת? נוזל, זה לא מריחה של משחה. נוזל. אני יכול לשים אותו? אז באה ההלכה ואומרת לך, תשמע, אתה אם אתה רוצה על דבר כזה לעשות, לא נחלש כל גופך. אז מה אנחנו יכולים להתיר לך? איפה השינוי פה? אני לא יכול... אין לי פטנט לשינוי פה.
כי בסופו של דבר זה אותו דבר, אתה שם, אתה שם את המזלף את החומר על היד שלך, אז מה אני יכול להתיר לך? אני יכול לזלף את זה על השולחן ולמרוח, סתרת? כן, לא, אבל בסופו של דבר יהיה באותו צורה, הדבר יהיה פה, אז זה שונה, אז זה לא שינוי. אז עכשיו באים ואומרים לך, אם יש לך גוי, ואתה תגיד לו, תשים לי, זה בסדר. זה נקרא שינוי. זה בסדר. על ידי גוי מתירים לך כל נטילת רפואה חיצונית, זה בסדר. כי עד כדי כך לא החמירו, עד כדי כך לא גזרו. ככה עולה מדברי האדמו"ר הזקן בסימן שכ"ח בסעיף כ'. זה נקרא מקצת חולי, על ידי גוי אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו השאלה שלי, זה אמרתי לזלף קצת נוזל, ומה יהיה אם זה משחה? מריחת משחה בשבת, זה כבר דין של ממחק, זה האיסור דאורייתא, זה לא איסור דרבנן. של במשחה זה אותו... אותו דבר, אותו דבר. אז פה, איך אני יכול להתיר על ידי גוי? יש לי רק פטנט אחד. אני אומר לגוי, השינוי כבר למדנו, מי שזוכר באמירה לגוי, ששינוי על ידי גוי הוא לא עושה כלום. אתם זוכרים את הוורט הזה? שינוי בגוי לא עוזר. זה שהגוי יעשה את זה בשינוי זה לא עוזר. היהודי יעשה את זה בשינוי זה יעזור. גוי יעשה את זה בשינוי זה לא עוזר. אז מה הפטנט? מה שאומר שמירת שבת כהלכתה. הוא אומר שבכל מריחת משחה, לא משנה איזה, אם אתה מורח ומשאיר שכבה בחוץ, כאן הבעיה. אבל אם כשאתה מורח, אתה מורח ומורח ומורח עד שהכל נבלע בתוך הבשר, ומה שרואים בחוץ זה רק איזה ברק כזה, בזה אין בכלל איסור ממרח, הוא אומר. אז אנחנו נוכל להגיד לגוי, תשים משחה על הקיצה, ותמרח, תמרח, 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 עד שזה כבר ייבלע, מה שזה ייבלע, ולא יראו שכבה בחוץ, לא יהיה שכבה בחוץ. ואז גם זה, פתרנו את הבעיה הזאת גם. למה? משום שהמצב של החולה הזה הוא מאוד עדין, זה לא חולה ברמות. ואם חולה שאין בו סכנה, זה יכול לברוח? חולה שאין בו סכנה, אז בטח יהיה מותר. לברוח עד שיעלם? אז יהיה מותר, יהיה מותר בשינוי, הוא יעשה את זה בשינוי. יהודי יכול לעשות בשינוי, וזה הופך להיות דרבנן כשיהודי עושה בשינוי. ואילו כשהגוי עושה בשינוי? לא. זה משהו שאפשר לעשות עליו מערכון. אצל גוי השינוי לא תופס, ואצל יהודי השינוי תופס. נכון? אין בעיה. לא, על תרופות אין לי בעיה, אבל על המריחה, המריחה היא איסור דאורייתא. נכון, חולה שאין בו סכנה לא יהיה בעיה בכלל. הוא לא יצטרך למרוח בשינוי, גוי הכל, הכל, הוא יכול לעשות הכל לגוי, אין לי בעיה. יכול למרוח ולהשאיר שכבה בחוץ אפילו, נכון? אתה צודק. אם זה חולה שאין בו סכנה? רק רגע, לפי הסדר אני שומע אותך, כן? מה? אם זה לא מריחה, אז מה הבעיה שיהיה בלי הסדר? אמרתי שאם לא נשאר שכבה, זה לא נקרא מריחה. כן, לא, יש לי בעיה זה שהוא משתמש ברפואה בשבת. יש לי בעיה להשתמש בתרופה בשבת, כי הוא לא ברמה כזאת של חולה שאני יכול להתיר לו עדיין שחיקת סממנים, זה לא הרמה, אבל לדי גוי, כן. חולה שאין בו סכנה, זאת אומרת, גם ילד שאפשר למרוח. אצל ילד, תמיד הוא חולה שאין בו סכנה. ואז אפילו על הקיצת יתוש אני אקרא לו חולה שאין בו סכנה. אז אפשר למרוח, כאילו... שנייה. אפשר למרוח בעצם, בלי בעיה. ואז יהיה אפשר גם למרוח, נכון. אפילו בלי שינוי. הרב אמרת גוי, בלי שינוי, ויהודי, יש את ההבדל. כן. רציתי להדליק את יהודה, אולי יזרוק משהו. כן. או מתי יגיד שכואב לו הראש. אבל גם יקח שני יהודים לעשות משהו, או שני יהודים, זה גם כן. כן, זה כבר משהו בפני עצמו. זה כבר בפני עצמו. אבל שם כן, יש את האפשרות, וליהודים לא. יופי, אנחנו... אנחנו צריכים מבחנים על הדברים. מבחנים, מבחנים. כמו זאת התקופה שהיו... כן, מבחנים יברחו לי כולם במבחנים. טוב, בואו נעשה עכשיו את ה... נמשיך הלאה לשאלה השלישית.